השר בן גביר, אני חוזרת אליך. שמענו את הדברים שאמרת נגד השוטר שהצליף במפגינה, אבל ברשותך אני רוצה להראות לך תמונות מיום חמישי האחרון מההפגנה של תומכי הרפורמה. חברי הכנסת אלמו כהן וניסים וטורי הולכים על איילון בזמן חסימת הכביש שם. הם אנרכיסטים? רגע. יש הבדל בין ללכת על הכביש, אני ראיתי שהשמאל הולך על הכביש ואף אחד לא אמר לו מילה ומשפט. אני ראיתי אתמול שהצליפו במפגינה, במכתזית, שהתיזה לעבר ראשים של אנשים, של מפגינים שעמדו על המדרכה, ואני שואלת, מה אתה אומר על אלה? אני אומר על אלה. שהלכו ככה על אלו? אני אומר על אלה, שאם אלה חוסמים, גם אלה יכולים לחסום, אבל אלימות זה מחוץ לתחום. אז אתה נותן לגיטימציה לחסימת כבישים? לא, אני לא נותן לגיטימציה, אסור לי להתערב, הרי היועצת המשפטית קבע שאסור לי בכלל להתעסק בהפגנות. אני כן אומר דבר אחד. אז אתה לא מתערב יותר? לא, מה זה לא מתערב יותר? אני יש, מותר לי להגיד מדיניות לפני, מדיניות אחרי, אסור לי להגיע לחפק ולתת הוראות בהפגנות עוד מבית היוצר של היועצת המשפטית. אבל רגע, דקה. שתומכי הרפורמה, רגע, חסמו, אני אתן לך לענות, אבל שתומכי הרפורמה חסמו כבישים, אמרתם שהם אנרכיסטים. האם אלמו כהן וניסים וטורי, שחסמו כביש והלכו על איילון כאילו זה מדרכו, הם אנרכיסטים? לא, כי א' הוא למד מהם, אבל אני חייב להגיד לך משהו, תני לי לנצל את הבמה. אז מי שלומד הוא לא אנרכיסט. תני לי לנצל את הבמה, אולי יש אנשים שאוהבים אותי, כדאי שישמעו. מי שמרים יד באלימות על הצד השני, זה דבר פסול. אני גיניתי את התקיפה של הנערה הזאת. אגב, אני הצגתי נערות כאלה, מצד ימין. אבל זה וזה, אלימות של שוטרים זה פסולה. ולהרים יד על מפגינים, לא משנה מאיזה צד זה פסול. בסוף, תראי, שמאל, ימין, יש הרבה בשמאל גם שמקללים אותי, והם אחים שלי. הם אחים שלי, ובסוף אני נלחם כאן גם למען אנשי השמאל. האם אתה מגנה את מי שחוסם כבישים וחושב שהוא אנרכיסט? לא, אני לא מגנה את מי שחוסם כבישים, כי אם לשמאל היה מותר לחסום כבישים, כן. אבל אמרת בהתחלה שהם אנרכיסטים. ודעתי לא התקבלה. אז עכשיו, אחרי שגם, אז לא מבינה. אין כאן שוויון בגינוי? את לא שומעת מה אני אומר לך. אני אמרתי, אני חשבתי שזה אנרכיזם. באה יועצת המשפטית, ניסתה לסתום לי את הפה. בית המשפט העליון, יצחק עמית, מחר יש לי דיון אצלו. אבל מה לעשות? הוא גם נתן החלטה שבמובנים מסוים סותמת לי את הפה. אם הם אומרים שמותר לחסום כבישים לצד אחד, אז מה קרה? אין שוויון כאן? לא אמרו שמותר לחסום כבישים. אף אחד לא אמר שמותר לחסום כבישים. בסדר, קרן. אז אני יכולה להגיד את הכותרת הזאת? תני לי את הכותרת לנסח יחד איתך. השר בן גביר אומר צריך שיהיה שוויון. לא, אם לשמאל, לא. אין, מה לעשות? אם לשמאל מותר לחסום, גם לימין מותר לחסום. ואף אחד מהם אינו אנרכיסט? אני חשבתי שמי שחוסם ציר תחבורה ראשי הוא אנרכיסט. אגב, תביני, על מי אני נאבק? אני גר בתל אביב, את גרה בתל אביב. כשהם חוסמים את הכביש, את מי הם פוגעים? בך ובבעלך ובילדים שלך שרוצים להגיע לבית. אז לכן, כשאני התנגדתי לזה, התנגדתי בשם כל תושבי תל אביב. כל תושבי תל אביב ועוצמה יהודית. את הערב, המילה אנרכיסט ירדה מסדר היום, כי עכשיו מותר לכולם לחסום כבישים. אהבתי את הדמגוגיה, אבל הכותרת היא כזאת. איתמר בן גביר אומר, דין שווה לכולם, משפט אחד אני חייב, כי הראית שם כתבה שפוגעים בתוכניות נגד השמנה וכו' וכו'. אני האחרון שיזלזל בתוכניות נגד השמנה. אני לא חסר לי, כמו שאומרים. זה המשמעות של קיצוץ מיליארד שקלים. חכי דקה, לא חסר לי, גם אני צריך תוכנית נגד השמנה, אבל צריך להגיד את האמת. אני דואג יותר למישהי שנאנסת ולמישהו שנרצח מאשר לתוכניות נגד השמנה. זה התפקיד שלי כשר לביטחון לאומי. שר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, תודה רבה לך. תודה.